גם אתמול במסיבת עיתונאים אמרתי שמה שחשוב לנו זה להגיע מחר, היום כאילו, ושכל אחד מאיתנו ייתן 200%, שהקהל שלנו שימלא את קריית אליעזר יראה קבוצה לוחמת, קבוצה שנותנת מעצמה הכל, ואני חושב שרק בדרך הזו מגיעה גם יכולת טובה, אבל מעבר להכל, אני חושב שהצגנו יכולת טובה. במשחקים האחרונים לא שיחקנו כדורגל טוב, אבל כשאנחנו באים ביחד ואנחנו מתרכזים במה שצריך באמת, הקבוצה הזו יש בה המון פוטנציאל, אנחנו עם הפנים קדימה, ואני מקווה שאנחנו נמשיך ככה. קודם כל, שאתה אומר שבועיים קשים, אני חושב שזה חלק מהקריירה של כל שחקן כדורגל. במיוחד לשחקנים מובילים שהקבוצה שלהם נראית פחות טוב, זה חלק מהעניין, זה חלק מהביקורת, אני חי עם זה כבר הרבה שנים וחלק מהעניין. מבחינה אישית אני עובד מאוד קשה, חשוב לי לחזור לעניינים, אבל אתם מכירים אותי, אתם יודעים שקודם כל הקבוצה חשובה לי. חשוב לי שהיום נראינו כמו קבוצת כדורגל אמיתית, שהשחקנים הציגו כדורגל טוב, שעשינו את הדברים שאנחנו צריכים ויודעים, וכמו שאמרתי, מה שחשוב זה המשכיות. אני מתרכז בכדורגל, לא מתרכז בדברים שוליים. התפקיד שלי להשפיע על כל השחקנים לטובה ולהגיע ולהתרכז במה שצריך באמת, ואנחנו באנו היום מרוכזים, באנו נחושים. מה שקורה מסביב צריך לשים בצד. אני התפקיד שלי ושל שאר השחקנים לגרום לחדר הלבשה בריא, לחדר הלבשה טוב, רק כך אנחנו נצא לדרך חדשה ונשיג את מה שאנחנו רוצים. אני חושב שבאופן כללי אנחנו שמחים שהצלחנו במשחק הראשון בליגה האירופאית לנצח. היה מאוד חשוב לנו לאחר המשחקים האחרונים לחזור קודם כל ליכולת טובה, ואני חושב שבאופן כללי בחלקים הראשונים של המשחק ראינו יכולת טובה של הקבוצה, משחק נכון, מעברים מהירים, מהירות בחלק הקדמי, יצירת המון הזדמנויות, המון הזדמנויות. עוד דבר שמאוד אהבתי, שבניגוד למשחקים הקודמים, גם בקטעים פחות טובים, לא איבדנו את הסבלנות, שיחקנו מאחורה בשקט וידענו לנצח את המשחק. תרשו לי בהזדמנות הזו באמת להקדיש את הניצחון הזה לחברנו לולו, שעבר ניתוח ושמפה נשלח לו רפואה שלמה. בכדורגל אין משחק דומה למשנהו. אנחנו באמת בשבועיים האחרונים משחקים פחות טוב וגם הפסדנו נקודות במשחקי הליגה, אבל אמרתי כל הזמן שבמועדון כמו שלנו אנחנו יודעים להתמודד עם המצבים האלה. המועדון בסך הכל הכללי, מלבד הרעש מסביב שזה בסדר ולגיטימי מבחינת התקשורת, ידע לשמור על שקט, ידענו לאחד את הקבוצה, לבנות ביטחון לשחקנים ולבוא לעשות את הדברים נכון, וכפי שאמרתי קודם, לנצח במשחק ליגה האירופאית הראשון שלנו, מה שייתן לנו יתרון. אני חושב שאפשר לעשות דברים יפים במפעל הזה, ואנחנו נעשה הכל כדי לנצל את העובדה שפתחנו אותו ולהמשיך הלאה. בסך הכל משחק ההגנה שלנו היום היה טוב, למעט הדקות האחרונות שהיה לנו קצת לחץ, שהם הכניסו כדורים פנימה, ולארנקה הגיעו ל2-3 הזדמנויות. אני חושב שאפשר להבין את הלחץ הזה, אבל באופן כללי אמרתי קודם, שיחקנו טוב בהתקפה וזה מאוד אהבתי. מצד שני, כששיחקנו פחות טוב אז ידענו להיות סבלנים, לא כמו במשחקים האחרונים נגד אשדוד. יש לפעמים בכדורגל, אנחנו ראינו את הקפריסאים, אנחנו רואים באירופה כל המשחקים הם צמודים, מחזיקים בכדור, מנסים לבוא ולעקוץ, וצריך לדעת לקבוצה כמו שלנו שהיא מאוד צעירה ומתחברת, לדעת להיות יותר סבלנית. אנחנו קודם כל צריכים להיות שמחים בניצחון שלנו, וההפסדים של מכבי ושל הפועל מלמדים שגם בליגה הזו זה קשה, בשקטש זה מאוד קשה, וראינו שגם בבלומפילד לקבוצה כמו הפועל, שהיא קבוצה טובה מאוד, לבוא נגד רפיד והם יכולים להפסיד, ככה שזה מכניס לפרופורציות. אנחנו צריכים להסתכל על עצמנו, לבוא לראות מה לא עובד, וגם גם בניצחון הזה אני רוצה להסתכל על דברים שעדיין אנחנו צריכים לשפר, כמו עוד תאומים, סבלנות כפי שאמרתי קודם, יכולת לסיים, לסגור באחוזים יותר טובים, כמות הזדמנויות שאנחנו מגיעים. אני חושב שמה שראינו היום זה מלווה אותנו בכל המשחקים באירופה נגד גנק וגם במשחקים האחרים. אנחנו מגיעים הרבה מאוד לשליש האחרון של המגרש ואנחנו לא מנצלים
את ההזדמנויות שיש לנו, ופה צריך להיות יותר ריכוז ויותר שקט ויותר מיומנות וקצת יותר ביטחון, ואנחנו נעשה יותר גולים. לא הייתה שום סיבה בעולם שאנחנו ניכנס ללחץ, נלך אחורנית ונאפשר לקפריסאים להגיע להזדמנויות, בטח אחרי שהורחק להם שחקן. אני חושב שזה נובע מנטלית מהרצון הגדול לבוא, ובדרך כלל כשקבוצה מפסידה פעמיים היא מאוד מאוד רוצה לשמור על הניצחון, ואז היא הולכת בניגוד לשום הנחיה, הולכת טיפה אחורנית. אני אמרתי, גם כשאנחנו ניצחנו היום, אנחנו צריכים להסתכל על הדברים הפחות טובים, וזה אחד מהדברים שהיו פחות טובים. שקט, לדחוף קדימה, להחזיק את הכדור בחלק הקדמי, ולנסות לגמור את המשחק הזה בצורה יותר בטוחה.